אפי נצר, איזה שיר חיל אווירי יש לך? כתבתי כמה, אבל אני חושב שהכי מוכר, להקת חיל האוויר שר אותו. זה שיר הראשונים, אני אקרא. זה שיר על חבורה, כל מלא, שלקחו גרות האור. ומטוסים ישנים, הם רצו לטפס למרום להגיע, חלמו לצאת לכבוש את הרקיע. מי שחלם חלום, מי שנשם חלום, מי שהלך עד עלות את המילים, עדרת עד היום רואה את החלום, שסילוניו מעל קורעים את השחקים. אפי נצר.